דמיינו שבפעם הבאה שאתם לוקחים את הילדים שלכם לסרט אנימציה מרגש בקולנוע, במהלך הסרט יש הצגה וגם מופע קסמים וגם שירים וגם הפעלות וסיפורים וחידות והכל בהשתתפות הילדים. גולגולנוע, לוקחים את הילדים לחוויה בלתי נשכחת בקולנוע. גם סרט, גם הצגה והרבה הפעלות שיגרמו לילדים להשתתף וליהנות. בואו לראות את גולגול מארח את הפיל שרצה להיות אחי ואתרוף אותי. לכם עונים. גולגולנוע מבית קלאסיקה לתת בבתי הקולנוע.